אור, כתבה ריקי זקן. יש אור של יום מיוחד, יש אור של חג. יש אור גדול, מנר קטן, מילים יוצאות לאור וקוראים אותן. יש אור על רעיון, יש אור כאשר מוצאים פתרון. יש אור בריחה רעננה, יש את אור הלבנה. ויש את האור שלכם זורח סביב ראשכם. כל ימות השנה יש אור בחיוך שלכם, אור בריקוד שלכם. יש אור זורח סביב ראשכם. יש את אור השמחה.